ערב טוב, וברוכים הבאים לשיעורנו השבועי בליקוטי מוהר"ן. שלום לצופים בבית. אנחנו ממשיכים בתורה נ"ו, שזו הרפתקה שאנחנו נלך איתה עכשיו כמה זמן. פיל לפלאות של תורה, באמת. אפילו שעד מחר ומחרתיים יהיה לנו קשה להגיע לסוף התורה, אבל אנחנו נתקדם. ראינו, אני מזכיר לכם מה שלמדנו בקצרה, ראינו שרבנו הסביר שלכל אחד יש מלכות. התורה הזאת קשורה מאוד מאוד לפורים, כן? נראה בהמשך, הוא מסביר את הסוד של מרדכי, אחרי זה את הסוד של אסתר, אחרי זה את הסוד של המן. ורבנו פותח ואומר שלכל אחד מישראל יש לו בחינת מלכות. יש שהוא סורר לביתו, ויש שהוא מושל יותר, ויש שהוא מושל על כל העולם. זוכרים? המלכות בעולם מתחלקת לפי מדרגות, בבחינת שרי עשרות, שרי מאות, שרי אלפים, גבוה מעל גבוה, והחידוש הגדול זה שכמו שיש מלכות בהתגל, יש גם מלכות בהתקסיה. מה המשמעות של המלכות בהתקסיה? שיש אדם שבהתגליה, בגלול, לא רואים שהוא מושל על אף אחד, ואף על פי כן, בהתקסיה ובהיעלם גדול, הוא מושל על כל העולם, אפילו על כל צדיקי הדור. ואמרתי שמן הסתם, אם רבנו אומר את זה מהצד הזה, זה שזה גם עובד לצד הפוך. שיש אחד שרואים לו אצלו ממשלה עצומה בנגלה, ובהתקסיה הוא לא רואי לשלוט בכלל. ועוד דבר הוספתי, בשיעור שעבר, אם אתם זוכרים, שאפשר להגיד, ואני חושב שזה גם נכון, שעיקר בלגן בעולם זה בגלל שאין סינכרון, אין התאמה בין שתי המלכויות האלו. זה עיקר הבעיה. באמת, רבי נתן כותב שעיקר מלחמת עמלק, שהוא היה חותך זנבות וזורקם כלפי מעלה, אחד הפירושים של רבי נתן אומר, שהוא לוקח אנשים שמבחינת זנב, אין להם אפילו לא שרי עשרות. הם סתם אמורים לשמוע, והוא זורק אותם כלפי מעלה. הוא הופך מהם, עושה אותם כאילו גדולי דור, וזהו, הוא מסודר. כי אפילו אנשים, נגיד שהם אנשים כשרים, או שיש להם איזה יכולת, נגיד שרי עשרות, או שרי מאות כאלו, או אם אתה שם אותו להיות בתפקיד משה רבנו, הוא לא שייך לשם, הוא לא יודע לעזור לעצמו, גם בטח לא לעזור לעם ישראל. וזהו, היצרה לא צריך... העבודה מסודרת, זה נעשה לבד. ושוב פעם, זה לא חייב להיות בעם רע. זה יכול להיות בעם איש טוב, אבל הוא צריך להיות רב של בית כנסת, לדבר לפני 50 איש. בטח לא בפני כל עם ישראל. בטח לא לקבל החלטות הרות גורל שנוגעות לכלל ישראל. בסדר? זה העניין של המלכות. עכשיו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עוד לפני הלימוד הפרקטי, איך בנאדם אמור להשתמש עם המלכות שבידו, זאת אומרת, איך אנחנו אמורים להשתמש במלכות הזאת, כי דיברנו על זה שיש לנו, יש בזה קושי. רבנו מלמד לנו מה, איך ההתייחסות למלכות שהשם ברוך נתן לך ביד. אדם יודע שיש לו מלכות על בהתקסיה. הוא לא יודע. הוא לא יודע על כמה אנשים, הוא לא יודע מי הם, הוא לא יודע כלום. יכול לגלות, יכול לדעת כאילו. אבל הוא משפיע עליהם באופן ישיר. כן. כל פעולה שהוא עושה, זה משפיע. הוא לא קם בבוקר בישיבה, אתה רואה 500 איש, לא קמים בזמן, שוכבים במיטות. הוא קם, פתאום אתם מתעוררים כולם, אנחנו ברחבי העולם. חמד, לא? שמה, זה המלכות שלו? זה הנשמות שתחתיו, שמושפעות ממנו. אז בהמשך רבנו הוא הולך לטפל, מה שאנחנו נלמד היום, הוא הולך לטפל בבעיה הטכנית שבזה. איך אתה יכול להוכיח ולהזהיר ולקרב ולהעיר עם א' ועם עין את הנשמות שתחתיך, כשאתה לא יודע מי הם ואתה לא יודע מה הם צריכים. ואולי הם בכלל לא מדברים בשפה שלך. יכול להיות שאחד זה מישהו שגר בלס וגאס והוא תחתיך והוא מקבל ממך. וראה, קראנו את זה פעם שעבר מהר. אם אתה עוסק בעבודה הזאת של לנסות לקרב אותם ולהעיר אותם ולהזהיר אותם, אז אתה עשית את שלך, ואפילו אם הם לא שמעו ולא התקרבו, זה לא בעיה שלך. אבל אם אתה לא עושה את זה, אתה התקיים בך, הרבנות מקברת את בעליה, ואתה נענש עליהם. אז יש לנו בעיה יותר, איך אני... נגיד, אני עכשיו הבנתי כבר מה אני צריך לעשות, אבל איך אני עושה את זה? איפה הבני אדם האלה? כן? אז בבעיה הזאת רבנו יטפל בהמשך. אבל לפני שנכנסים לזה, הוא מלמד אותנו לך התייחסות העקרונית לממשלה שהקדוש ברוך הוא נתן לך ביד. ממשלה שיש לך, אתה מתחתן, ועכשיו הולך להיות, יש לך כאילו, יש לך ממשלה על אשתך, שורר בביתו בבחינה מסוימת. יהיה לך ילדים, איך אתה מתייחס אליהם? יהיה לך תלמידים, איך אתה מתייחס אליהם?
תצלם אותו רגע. אז ראינו שרבנו מלמד שמלך אמיתי, מלך יהודי, אתם זוכרים, קראנו את הרמב״ם, מלך אמיתי לא לוקח, לא משתמש במלכות, במלכות שיש לו להנאתו ולצורכו. לא. כי באמת, המלך האמיתי זה השם בך. כי לשם המלוכה, צריך להחזיר את המלוכה לשם בך. וכל מה שהוא שם אותנו באמצע, ונתן לכל אחד מאיתנו איזושהי ממשלה, זה כדי לעזור לאלה שתחתנו. זה הכל. מלך יהודי שווה משרת של אלה שתחתיו. זה הכל. אלה שתחתיו, וגם אנחנו כלפי אלה שהוא מעלינו, אנחנו צריכים לכבד ולהוקיר ולהכיר תודה למי שמעלינו שעושה את העבודה, שעובד איתנו. אבל כל אדם כלפי מי שתחתיו, הוא צריך לדעת שכל העבודה שלו זה לא להנאתו ולצורכו. נפקא מינה עצומה. רואים שמשה רבנו אמר, לא חמור אחד מהם נסעתי, נכון? רש"י אומר, גם כשירדתי למצרים, לא לקחתי חמור של הציבור. ירדתי על חמור שלי. אותו דבר, שמואל אסף את העם. כן? ידוע שגדולי גדולי הצדיקים לא רצו שום דבר, רק לשם שמיים. באמת הייתי באיזה שבע ברכות, אז סיפרתי להם את הדבר הזה, אמרתי לחתן שזה העבודה. אתה מקבל עכשיו ממשלה על התחתנת, תדע כי לשם המלוכה וכו' וכו'. זה אמרתי לו לפי התורה. אחרי זה אמר לי מישהו שכתוב בספרים שקלה זה ראשי תיבות כי לשם המלוכה. אז זה העבודה שלנו. זאת אומרת, כל אחד השם ואנחנו נתן לו איזשהו כוח השפעה, לפעמים עירת שמיים. מי שיש בו עירת שמיים, דבריו נשמעים. אז הוא מתחיל להיות משפיע בעולם. והוא מתחיל לחשוב כבר, וואו, הנה, אני משפיע. ואז לפעמים, תמיד זה גם מתלבש, השימוש במלכות להנאתו ולצורכו, זה תמיד יתלבש בהתחלה במצוות. אני מזכה אותו, כאילו, כל מיני, צריך להתרחק מזה. בסדר? ממש להיות עם יד על הדופק, לראות שאני כאן משפיע ולא מקבל. ברגע שבאם נהיה מקבל, המלכות מורדת נגדו. ברגע שכל הבעל בשלום בית, זה שהאישה מזהה, שהבעל שאמור להיות משפיע, הוא פתאום נכנס לבחינת מקבל. הוא רוצה ממנה שיתפנק אותה. נגמר הסיפור. או מתחיל סיפור. בסדר? זה המלכות בונחים, עוד ג' קראתי את ההתחלה שלה וזה, אבל נקרא את זה. וצריך, אומר רבנו, להמשיך עריכות ימים לתוך המלכות. שלא תהיה בבחינות, הרבנות מקברת את בעליה. כי כל אחד לפי בחינת המלכות שיש לו, הוא בחינת צופה, שמוטל עליו להזהיר ולהוכיח את האנשים שהם משורשו, שיש לו בחינת מלכות עליהם. ואם הוא מזהיר ומוכיח אותם, אז הוא עושה את שלו ומציל את נפשו, כמו שנאמר, צופה נתתיך לבית ישראל, וכו'. ואתה כי הזהרת רשע ולא שב מרשעו, הוא בעוונו ימות, ואתה את נפשך הצלת. ככה השם ברוך אמר ליחזקאל, אתה תעשה את שלך. גם כתוב שאריזל מאוד הקפיד על רבי חיים מויטל, שהוא הפסיק להגיד דרשות לעם, דרשות של התעוררות ותשובה וכולו, ורבי חיים מויטל אמר לו, אני הפסקתי בגלל שאני רואה שאני לא פועל אצלם, אני מדבר וזה לא מזיז להם. אז הרי אמר לו, לא נכון, אתה לא יודע איזה רעי זה עושה בשמיים, אתה צריך מבחינתך, אתה צריך להחזיר לקרב את האנשים. אבל אם אינו מזהיר ומוכיח אותם, אז העונש עליו. כי בעצם יש כאן פן, שאלו, הסיבה שאלו שתחתיו לא מתקרבים. יש בחינה כזאת שהסיבה שאלו שתחתיו לא מתקרבים, זה באשמתו. זה בגלל שהוא לא קירב אותם. ואז הוא נהנה שלם. ועל כן הרבנות מקברת את בעליה, ועל כן צריך לראות להמשיך עריכות ימים לתוך המלכות. דיינו שיראה שיוכל להזהיר ולהוכיח אותם. אך איך אפשר לו להזהיר ולהוכיח אותם? הנה, הגענו לבעיה הכביכול טכנית. כי אינו יודע מה שצריך להם. אם הוא בן אדם כנה, אם הוא בעם מדומיין, הוא יכול להתחיל לחלק תיקונים. אבל אם הוא בן אדם כנה, אפילו אלה שהממשלה שתחתיו, שבאים ושואלים אותו, נגיד תלמידים של בן אדם, באים ושואלים אותו שאלה, לפעמים אם הוא יהיה כנה עם עצמו, הוא ידע שהוא לא יודע מה להגיד להם. זאת אומרת, לפעמים השאלות, בפרט השאלות שצצות בדור שלנו, זה שאלות עמוקות מאוד מאוד. אז אתה צריך להיות האריה הקדוש כדי לדעת לענות עליהם. וגם, וזה יותר נוגע לעניין של המלכות בהתקסיה, אינם אצלו להוכיח אותם. המלכות בהתקסיה, השאלות הן ממש חריפות.
הוא לא יודע מי הם, הם לא פה, ומה? הוא אומר, תשמע, אתה עכשיו הולך לחטוף. למה? כי יש תחתיך 1,000 אנשים שבגללך הם לא חוזרים בתשובה. והוא אומר, מה אני יכול לעשות? אני לא יודע מי הם, אני לא יודע מה הם צריכים. בסדר? אז אני לא יודע מה הם צריכים שוב? כאילו ש... אפילו אם הם היו פה, לא הייתי יודע מה להגיד להם. אתה לא יודע את התיקון שלהם? כן. יכול להיות גם אינדיבידואלית, כאילו, אתה לא יודע מה הוא ספציפי צריך. כן, ברור. אז הוא אומר, ועל כן צריכים לזה דעת, כדי לדע איך להוכיחם, ולבוא לדעת הזה הוא גם כן על ידי עריכת ימים בעצמו. וזה שאומרים העולם שאינו יודע מחייו. כי עיקר הידיעה הוא מחיים, מעריכות ימים. קודם כל צריך דעת. וצריך דעת כדי להעריך ימים. והוא אומר, ובשביל לזכות לדעת צריך להעריך ימים. יש כאן לופ. אתם מבינים את הבעיה? למה אומר, יש ביטוי כזה שבנם הוא לא יודע מה החיים שלו. מה הפור שלא יודע מה החיים שלו? החיים הם אמורים לעורר דעת בבן אדם. אתם תראו, תשימו לב שיש אנשים מבוגרים, אם הם רק לא ממש אטומים מאוד, אז החיים הם נותנים לאדם הרבה דעת. אתה תראה, אפילו אדם פשוט, יש לפעמים אנשים פשוטים, אתה מדבר איתו, אתה יכול ממש ליהנות, אתה רואה שהוא מלא דעת, כי הוא ראה כבר הרבה בחיים. צריך עריכות ימים. כדי לזכות לעריכות ימים, צריך עריכות ימים. יש כאן אלה לופ בעייתי. אז נראה את זה. כי לבוא לעריכות ימים הוא על ידי עסק התורה. כי אורייתא שמע דקדוש בריך הוא. התורה היא השם של הקדוש ברוך הוא. וכמו שצריכים לקרוא את אחד, קוראים אותו בשמו. אם אני רוצה לקרוא לחבר שלי, אני קורא לו בשם, נכון? אותו דבר, אם אני רוצה לקרוא לקדוש ברוך הוא, שהוא חי החיים, אני צריך לקרוא לו בשם שלו. מה השם שלו? זה התורה. כן, כשצריכים לקרוא את חי החיים כדי להמשיך ממנו חיים ואריכות ימים, צריך לקרוא אותו בשמו כביכול. ושמו הוא התורה כאן נמצא, שעל ידי עסק התורה קוראים את האריכות ימים. ועל כן מוזר המלך על עסק התורה יותר מכל העולם. זה מאוד מעניין, שזה מגיע עד ההלכה הפשוטה. נכון, מלך ישראל מוזהר על עסק התורה יותר משאר בני אדם. מחמת שהוא צריך לקרוא את האריכות ימים לתוך המלכות כנ"ל. הוא מלך על כולם, לפחות באיסגליה, יש לו מלכות על כל עם ישראל. אז הוא זה שצריך להמשיך חיות לתוך המלכות. וזה שכתוב בפרשת המלך, והייתה עמו, הוא צריך לכתוב לו ספר תורה. לכל אדם יש מצווה לכתוב ספר תורה. אבל למלך הייתה מצווה נוספת לכתוב עוד ספר תורה אחד, קטן, רגע, אם כתבתי נגיד אותו, אז יצאתי ידי חובה בלי לספר? זה שאלה הלכתית. בחינת, אבל זה לא קשור עכשיו אלינו. המלך היה לו מצווה נוספת לכתוב לעצמו ספר תורה קטן, הרמב"ם כותב שהיה קושר אותו על יד ימין, עליו, כמו תפילין, תפילין ליד שמאל וספר תורה... קטנצ'יק, כאילו. כן, קטן, ככה. למה? שיהיה אצלו תמיד בשלוף, הוא רוצה לבדוק משהו, מיד קורא בספר תורה. זה משהו מיוחד. על זה כתוב, הייתה אמו וקרא בו כל ימי חייו. למען יאריך ימים על ממלכתו. תראו איזה ממש הפשט במילים. וזה, וקרא בו כל ימי חייו, וקרא בו דייקה. היינו, על ידי עסק התורה, הוא קורא את החיים. וזה ימי חייו, ימי חייו דייקה. אתה רוצה לקרוא את החיות שלך? זה בספר התורה הזה. וקרא בו כל ימי חייו. למה? למען יאריך ימים על ממלכתו, שלא יתקיים בו, הרבנות מקברת את בעליה. ימי חייו דייקה. כי כשמקבלים את החיות, צריך לקבלם במידה. כי בלא מידה וצמצום אי אפשר לקבל את החיות מה שאין בך, מחמת ריבוי אור. ואדם היה אומר, תשמע, אני רוצה לקבל חיות, שמואל, אבל אני רוצה לקבל חיות מאור האינסוף. לא רוצה לקבל חיות עכשיו מפרטי ההלכה. אני רוצה לקבל חיות מאור האינסוף. הוא אומר, אי אפשר, אי אפשר. זה ריבוי אור. אתה לא יכול לקבל חיות אמיתית מדבר בלתי מוגבל. לכן, כי ריבוי השמן גורם כיבוי הנר. על כן צריך לקבל החיות במידה. וזה זוכים על ידי עסק התורה. כי התורה היא שמו של הקדוש ברוך הוא, והשם הוא הכלי של הדבר. שבשם הזה נגבל החיות של הדבר הזה. כמו שכתוב, נפש חיה הוא שמו. שבשם נגבל החיות, יש פה גבול, אז אתה יכול לקבל את החיות. באמת יש פה כאילו, התורה היא נס כזה. היא אור האינסוף בתוך צמצומים. ולכן גם ההשפעה שלה היא בכלל, היא הרבה מעבר להשפעה... זה לא כמו שאתה קורא איזשהו טקסט יפה, ואתה נהנה מזה, הנאה שכלית. יש בתורה אור שאם אדם זוכה, זה ממש יכול להחיות אותו. אדם יכול להחיות ללמוד סוגיה באיזשהו דבר שבכלל לא אמור להחיות על פניו. על פניו זה לא אמור להחיות. איזה דקדוק
והוא ירגיש חיות אדירה בתוך, כי מונח בתוך זה מונח אור מאוד מאוד עליון. וכן התורה הוא שמו של הקדוש ברוך הוא, היינו ששם נגבל החיות מחי החיים. כי התורה היא בחינת מידות, כי יש בתורה אותיות ותיבות ופסוקים ופרשיות וסדרים, שמבחינת מידות שבהם נגבל החיות במידה. ואם כן על ידי התורה שהוא שמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא בחינת מידות, יכולים לקבל את החיות. כי על ידי התורה קוראים את חי החיים וממשיכים את החיות לתוך המידות שהם בחינת ימים. זה גם כל הסיבה שבסופו של דבר נשמות ישראל בעולם התיקון הם יהיו גבוה מעל גבוה מעל המלאכים. למה? כי כמה שהאדם מקבל את האור בתוך כלים, אז הוא יכול להשיג את האור בהשגה יותר עליונה. זה עושה, אתם מבינים? זה מה שכשמשה רבנו עלה לקבל את התורה, אז המלאכים אמרו, תנה אותך על השמיים. אז רבי נתן שואל, מה היה ואמינה שמקיימו את התורה בדיוק? אז הוא אומר, לא, אפשר לקיים את התורה גם ברוחניות. אבל מה משה רבנו אמר להם? הוא אמר, כתוב, כבד את אביך ואת אמך, כלום יש לכם אב ואם. כתוב לא תגנוב, יש לכם ממי לגנוב. אז אומר רבי נתן, זה לא שהיה להם איזה אב ואמינה, תן לנו את התורה, שכחנו, נכון, וואלה, באמת אין לנו אבא ואמא, נכון, טוב, בסדר, קח את התורה. לא, הוא בא ואמר להם, תדעו, שכמה שהם קיימים את הדברים יותר כפשוטו, בתוך כלים, בתוך ניסיונות אמיתיים, זה עושה כלים יותר גדולים להשגת תורה אינסוף. לכן אתם לעולם לא תוכלו להתקרב לשם, כמו שאנחנו. כמו שכתוב, שלעתיד לבוא, עתידים מלאכי השרת, לשאול את הקדוש ברוך הוא, מה, לשאול את עם ישראל, סליחה, מה פעל אל. אנחנו נהיה בינם ובין הקדוש ברוך הוא. צריכו לשאול אותנו מה הקדוש, מה הקדוש ברוך הוא עושה בעולם. זאת אומרת, בתוך המידות והצמצומים, שם המונח אור האינסוף. זה חידוש עצום של התורה. זה כאילו כמו שאמרנו שהרב סיפר פעם שנראה לי רבנו היה לו איזה אב בזוניה שקימה טבע, ואז הוא גילה איך הוא הבין בסוף שכל זה היה כדי שהוא ילמד איך לעשות, לקיים את כל המצוות בלי הפרטים המעשיים שלהם. אז כאילו על, על דרך הזאת המלאכים הם קיימים אותה? המלאכים, כן, לכאורה. כן. למרות שיכול להיות שהוא הבין גם השגות שגם, שגם בשביל האופנים האלה צריך להיות בעולם הזה. כן. בכל אופן, לענייננו, החיזוק הגדול הוא שבאמת להתקרב לשם זה דווקא על ידי צמצומים. אז צריך לקבל את החיות מהתורה. וזה שכתוב הוא מידת ימי מהי. המידות והימים, ממה הם נוצרים על ידי המה. היינו שהתורה שהיא בחינת מה, כמו שכתוב, מה העדות והחוקים והמשפטים, היינו בחינת מידות וימים, שעל ידה קוראים את החיות לתוך המידות והימים, שבלא זה היה אפשר, שבלא זה לא היה אפשר לקבל את החיות מחמת ריבויו. זה גם מעניין, מה זה מה? מתי אנחנו אומרים מה? מה זה הדבר מה? שאנחנו אפילו לא יודעים כלום, נכון? אפילו כשאתה שואל מי, אתה כבר יודע שיש פה מישהו, שאתה שואל אבל מי זה? כשאתה שואל מה זה, זה הדבר שאתה בכלל לא משיג בכלל, נכון? מידת ימי, מה היא? אנחנו צריכים לדעת שמה שיש בתוך המידות והימים והצמצומים של התורה, מאחורי זה נסתר המה, זה גבוה מעל גבוה. אתם מבינים מה שאני אומר? יש אורות אינסופיים מאחורי הדברים. אבל הדרך היחידה שלנו לקבל חיות מהאורות האינסופיים זה דרך הצמצומים האלה. דווקא הבן הרשע שואל את זה, מה העדות לאחרונה? שזה, הוא אומר את זה כאילו מתוך... יהיה מוכלח. לא. לא, זה הטעם של ידידי. מה העבודה הזאת לכם שאלה בן הרשע? לכם ולא לא. זה החכם אומר, מה העדות והחוקים. נכון. והטעם של מה זאת. כולם מבינים שזה מה. זה דבר גבוה. אחד אומר, מה, זה רחוק מדי, זה העבודה שלכם, מה? כאילו, מה הקשר בין העבודה שלכם למה? זה השאלה של הרשע. כן. החכם הוא מבין שמה? החוקים, שהעדות והחוקים המשפטיים זה הכל מה, אני מבין את זה. זה היה הקדמה ללהיות חכם אמיתי. וזה וקרה בו כל ימי חייו. שעל ידי התורה קורא את החיות לתוך הימים והמידות, ועל כן צריך לעסוק בתורה בפה דייקה. כי כשצריכים לקרוא את אחד בשמו, צריכים לקרוא אותו בפה דייקה. ואי אפשר לקרוא אותו בשמו במחשבה בעלמא. כן, אי אפשר לקרוא את חי החיים בשמו. כי אם על ידי הפה, ולא על ידי המחשבה לבדה. בגלל זה יש עניין מיוחד, וזה שאמרו חכמנו זיכרונם לברכה, כי חיים הם למוצאיהם, וחז"ל אומרים למוציאיהם בפה. יש עניין שבה הוא לומד בכל, ממש בפה מלא. וצריך ככה ללמוד.
לפעמים זה קשה, יש דברים שאתה רוצה כאילו לעיין בהם, אז יותר קל להתבונן, אבל באופן כללי זה ברור. וגם כשבאם לומד לבד, הדבר הכי משובח, צריך כוחות הנפש לזה. הדבר הכי משובח זה ללמוד את זה בפה. ידוע שהרב אלישיב, זיכרונו לברכה, שנפטר מזמן, הוא היה לומד, הוא היה אוהב ללמוד לבד, הוא היה גר בירושלים שם, בכל השכונה הזאת. כן. אליושיב זה תרגום של אלישיב, כאילו. לא, כאילו, אבל אני שוכר. אם מכירים אותו יותר ככה. זהו, אני מכיר ככה, אני לא יודע. אתה אומר, הרב אלישיב, אתה יודע מי זה, כאילו. מי שמדבר בהגה חסידה, זה גם הרב אלישיב. בסדר? אלישיב בלעז. שידוע. בקיצור, הוא היה לומד, וידע שהוא היה, איך קוראים? השכונה שהיה... לא, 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 יש שם בתים כאלה צפופים, צפופים. קיצור, הוא היה לומד כל החיים, היה יושב, לומד, והיה לומד את הגמרא בכל רם, בכלי קולות, והיה לומד לבד. והוא אומר, אמר אביי, אביי אומר, מה הכוונת הבעיה, הוא מתכוון להקשות ככה וככה. אמר רוב רוב הענה לו ככה וככה. ככה הוא לומד בכל רם. ובאיזשהו שלב, כל השכנים שם בשכונה, הם היו, כבר, היה בכל הקולות. היו לוקחים גמרות, היה שיעור הקבוע. הוא היה יושב אצלו בבית שלומד, על כל השכנים, גמרות פתוחות, לא רואים איך הרב אלישיב מסביר את הגמרה. וואו. ובאמת הוא זכה לחיים ארוכים. כן. זה גם זה כולי הרבים, שאתה נמצא בבית, אתה לא הולך לבית מדרש, אתה גם שם זוכן... לא, אני מדבר על שיטת הלימוד, שמה הוא לומד בכל רם, זה ממשיך את החיות בצורה יותר טובה ויותר נכונה. יפה מה שהוא אמר, כי רואים שמי שיש לו ממשלה על אחרים, אז הוא לא צריך לרדוף אחרי זה, בסדר, הוא ידבק בתורה, בסוף זה ימצא את זה איכשהו. כן. נמצא על ידי עסק התורה ממשיכים אריכות ימים, ואז זוכה לדעת, כי הדעת והשכל הוא בעצמו החיות. כמו שכתוב, החוכמה תחיה את בעליה, כי השכל הוא עיקר החיות, ועל ידי זה הדעת יכולים לקרב ולהוכיח את מי שצריכים להוכיח. אז אוקיי, אז על ידי התורה הוא יקבל דעת איך להוכיח את מי שהוא צריך להוכיח. אבל איך זה פותר את הבעיה השנייה? הייתה לנו כאן עוד בעיה שרבנו עורר. אחד, שהוא לא יודע מה הם צריכים. שתיים, שהוא לא יודע מי הם ואיפה הם, נכון? אז את הבעיה הראשונה נגיד פתרנו, אם הוא ילמד הרבה תורה, כמה שאדם לומד יותר תורה, מקבל דעת, ואתם תראו, זה ממש מצחיק. יש לי חבר שהוא איזה רב באיזה מקום, והרבה אנשים באים להתייעץ איתו. אז הוא אמר לי, הוא סיפר לי שאשתו שאלה אותו, תגיד, זה לא גורם לך גאווה? שאתה... אנשים באים, שואלים לך... אז הוא אומר, אז הוא אמר, איזה גאווה? הוא אמר, אני כמו מוסכניק. הוא אמר, מוסכניק ש... מתקן למישהו את הקרבורטור, זה עושה לו גאווה, הוא מבין, בעם לא מבין כלום במכונאות. הוא בא אליך ואתה מסתכל, אתה רואה שהלך המצבר, מחליף לו מצבר, מה יש פה להתגאות? אז הוא אמר, איזה צעת אפשר שאני אתן, אני... זה דברים הכי בסיסיים. הוא אומר, באים אנשים שאין להם שום ידע בסיסי, ואני אמר להם, כאילו דברים שכתובים בתורה, כתובים בפירוש, אני לא פה איזה ממציא תיקונים מה... זה אני מתכוון. אז כשאדם הוא לומד תורה, אז הוא מתחיל לראות לאט לאט שבלבולים שאנשים אחרים מצויים בהם, התורה היא פותרת לך אותם. אתה לאט לאט מקבל דעת. באמת. אני זוכר, היה לי פעם בישיבה, היה איזה בחור שהוא היה, הוא בא על תשובה, שהוא ככה בא מאיזה רקע ככה מאוד, זה ההפך משכל. הוא היה בחור פיקח, אבל הצורת חיים שלו הייתה ההפך משכל כזה. והוא ישב, למד, אחרי כמה שנים באו לבקר אותו פתאום חברים שלו ככה מהעבר. אז זה היה מאוד מעניין, ישבו ודיברו בזה, והוא... מה עם מה זה? מה, לא חבל על התורה של רבנו? אתה לא מקשיב תוך כדי, כן? מקשיבים. לא, אני רואה שאתה לא מקשיב. למה, שמעתי בסדר מהמוסכניק לחבר. היה אחרי הסיכה... מוסכניק ממה? לא, עם החבר שאשתו שאלה אותם זה גם, אבל אמר שזה כמו מוסכניק, שכאילו מה גם... נכון. והיה עוד משהו אחרי זה או שלא? עד לשם הגענו? עכשיו את התחלת להגיד משהו אחר. על החבר שהגיע מ... בקיצור, הוא ישב עם החברים שלו, ואני כזה הסתכלתי על השיחה ביניהם, פתאום התחיל לשאול אותו שאלות, פתאום אחד החברים שלו אומר לו, בוא נע, אתה נהיית חכם. הוא היה בל... הוא אומר, אתה טעית. ככה הוא, זה היה הצורה שהתבטא, אמר, היית אבא, איך נהיית חכם? הוא אומר לו, מה, כולה לא ראינו אותך שנתיים. אני הבנתי מה הוא התקיים, זה מי מאוד כמה. פתאום הבן אדם למד תורה, הוא פתאום מקבל ידע. אדם לא שם לב לזה, תוך כדי אנחנו לא שמים לב. אבל אתה מקבל המון ידע, אנחנו נראה עוקר פרקי אבות, זה חתיכות דעת עצומות. איך להסתכל על העולם, מה חשוב בעולם, מה לא חשוב בעולם. לומדים גמרא, אתה לומד צורת חשיבה, החשיבה שאני מיושבת. בבחינה, בבחינה.
אז התורה היא בעצם, יש לנו משימה, בתור כל אחד שיש לו איזושהי מלכות, משימה ראשונה, תלמד הרבה תורה. למה? כדי להמשיך חיות, להמשיך דעת, שאתה תוכל לדעת מה להגיד לבני אדם. אם לא, אתה תהיה מבולבל, אתה תבלבל גם את אלה שתחתיך. עכשיו, לגבי הבעיה השנייה, עכשיו אנחנו הולכים להתעסק. זה פה רבנו אומר, דברים נפלאים. כי יש שני הסתרות. וכשהשם יתברך נסתר בהסתרה אחת, גם כן קשה מאוד למוצוא. אך אף על פי כן, כשהוא נסתר בהסתרה אחת, אפשר להיגע ולחתור עד שימצא אותו יתברך. מאחר שיודע שהשם יתברך נסתר ממנו. אבל כשהשם יתברך נסתר בהסתרה תוך ההסתרה, דיינו שההסתרה בעצמה נסתרת ממנו, דיינו שאינו יודע כלל שהשם יתברך נסתר ממנו, אז אי אפשר כלל למצוא אותו. מאחר שאינו יודע כלל מה השם יתברך. וזה בחינת, כתוב שעתיד לבוא, ואנוכי אסתר אסתיר, עתיד לבוא, זה כבר אנחנו. דיינו שאסתיר ההסתרה, שלא ידעו כלל שהשם יתברך נסתר. זה מעניין שחזל שואלים, אסתר מן התורה מנין, שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר. זה ההסתרה שבתוך ההסתרה. דיינו שאסתיר ההסתרה, שלא ידעו כלל שהשם יתברך נסתר, ואז בוודאי אינו יכול למצוא אותו יתברך. מאחר שאינו יודע כלל שצריך לבקש אותו יתברך, כי אינו יודע כלל שהשם יתברך נסתר ממנו. כי ההסתרה בעצמה נסתרת כנען. אבל באמת, אפילו בכל ההסתרות, ואפילו בהסתורה שבתוך ההסתורה, כמו שנאמר בשיר, בוודאי גם שם מלובש השם יתברך. פילי פלאות. הרבה נאמר לנו ככה, יש שתי הסתרות. הסתרה אחת זה שהשם יתברך נסתר מהבן אדם. הסתרה שנייה, זה שההסתרה נסתרת מהבן אדם. הוא לא מודע לזה, הוא לא מודע לזה שנמצא במצב של הסתרה. אז כשאדם הוא בהסתרה אחת, הוא יודע שיש את השם דבר, והוא יודע שהשם דבר נסתר ממנו, אז הוא יכול להחליט, להתייגע ולחתור ולבקש ולחפש עד שהוא ימצא את השם דבר. אבל כשהוא לא יודע, כשההסתרה בעצמה נסתרת ממנו, אז הוא לא יודע שבכלל שמשהו נסתר ממנו, ואז אין לו איך מאיפה להתחיל לחפש ולבקש. נכון. זה כמו מה שאמרת, בתורה, לפני שני משוגעים. כן. נכון, שתי בחינות בשיגעון, נכון, נכון. אז, אבל, אני רוצה להגיד לכם משהו. הסתרה אחת זה ברור, שבאדם רואה שנסתר ממנו השם יתברך, הוא רחוק מהשם, התפילות כבדות עליו, עבודת השם כבדה עליו, נסתר, השם נסתר ממנו. אבל יכול את זה בעצמו להפוך לתפילה, ללכת לשדה, להגיד ריבונו של עולם. לא יכול להיות, אני צועק אליך, אני מתפלל אליך, ואני לא חושב בכלל על התפילה. אני לומד ואני לא מרגיש חיות, תעזור לי, תן לי, בבקשה, תתחנה, כן. זה יותר פשוט. הדבר היותר מורכב זה הסתרה שבתוך הסתרה. אני רוצה להגיד, לחלק את זה לשני בחינות, שתי בחינות. יש את ההסתרה הפשוטה, מה שכאילו כמו חילוני. שהשם נסתר ממנו, וזה שהשם נסתר ממנו, זה בעצמו נסתר ממנו, כן? האופציה השנייה, זה אחד שההסתרה זה שהוא לא מבין שנסתר ממנו כי הוא חושב שהוא צדיק. זה יותר גרוע בהרבה מהראשון. לא יודע יותר גרוע, מה הנחרצות הזאת, מאיפה הבאת את זה עכשיו? אני שואל, זה יותר גרוע בהרבה מהראשון? לא יודע, לא יודע, לא יודע. יכול להיות שזה יותר גרוע. למה? זה הכי גרוע, שהוא לא יודע בכלל שהוא נמצא בה. שהוא נמצא במה? להביא את זה רגע, את המשפט הזה? אם אתה רוצה? מה הכי גרוע, שמה? שהוא נמצא בהסתרה. כן, אנחנו מדברים על שני סוגים של הסתרה של כל הסתרה. אחד שאדם נסתר ממנו, שהשם נברך נסתר ממנו, פשוט כי הוא חילוני, הוא לא יודע בכלל מכלום. לא שמע עליו בחיים. לא, שהוא חושב את עצמו כאילו את ה... שהוא חושב את עצמו צדיק, ואז... כן, לכאורה... חושב שהוא הגיע כבר. כן, בדיוק. לכאורה, יותר קשה לצאת מההסתרה שבתוך ההסתרה מהסוג השני. למה? כי הסתרה שבתוך הסתרה מהסוג הראשון, תמיד יכול לבוא מישהו ויגיד לו, שמע, אתה יודע שיש את הסתרה, והוא אומר, מה פתאום? בוא אני אספר לך. הוא לפחות יודע שהוא לא יודע. הוא רק חושב שאין מה לדעת. אז אתה יכול לבוא ולהגיד לו, שמע, יש מה לדעת. וכשאחד חושב שהוא כבר יודע, מצד אחד זה הרבה יותר קשה להגיע אליו. למה אתה יכול להגיד את זה ככה? את השתך, זה היה צדיק. בפשטות זה לא נשמע ככה. אבל... רבנו, מה רבנו אומר? שיש הסתרה אחת, שהשם יתברך נסתר ממנו, וההסתרה השנייה, זה שההסתרה בעצמה נסתרת ממנו. נסתר ממנו שהשם יתברך נסתר ממנו.
מרגיש בעצם. זה מה שרבן אומר. שהשם כאילו לא יודע. אז אני אומר, איך יכול להיווצר מצב כזה? או שהוא לא יודע פשוט, הוא בור לגמרי. שהוא לא יודע שהשם לא איתו. כן, שהוא נסתר ממנו, שהשם נסתר ממנו. לא, הראשון, הסתרה הראשונה. שאמרת, הסתרה הראשונה, שהוא יודע שהשם נסתר ממנו. כן. אז זה בגלל שהוא צדיק? לא. הסתרה הראשונה זה שהוא רואה שהוא... שאין לו חיות, אין לו זה, הוא רואה שהשם נסתר ממנו. אבל הוא יודע את זה. זה הסתרה אחת. אבל הוא אומר פה, הוא יכול להפוך את זה לעבודת השם, הוא יכול להתפלל על זה, הוא יכול... כן? כן. אחרי זה יש הסתרה שבתוך ההסתרה. מה הסתרה שבתוך ההסתרה? שההסתרה בעצמה נסתרת ממנו. עצם העובדה שהשם נסתר ממנו, זה בעצמו נסתר ממנו. בסדר? איך נדע לו ליפול לעוד? דקה. אז מה אמרת? אז פה אמרתי, איך יכול להיות כזאת מציאות? שנסתר ממנו, שהשם נסתר ממנו. או שהוא תינוק שנשבע, שהוא לא יודע כלום, ואז הוא לא יודע שיש, הוא לא יודע מה השם נדבך בכלל, אז הוא לא יודע שהשם נדבך נסתר ממנו. אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, שהוא חושב שהשם לא נסתר ממנו. הוא חושב שכמו שהוא, זה פיקס. הוא לא מודע לזה שהמציאות שלו היא המציאות של הסתרה. אבל גם החילוני לא מודע לזה. נכון. השתיהם בהסתרה בתור אותו. שאלה מה המצב הפיזי שלהם, כאילו שהוא... לא, מה ההבדל בין הצדיק לרשע, כאילו? ללא צדיק, כאילו, זה שחושב שהוא צדיק לבין הזה... גם החילוני חושב שהוא צדיק, הוא פשוט חושב שצדיק זה להיות כל היום במחשב, והצדיק חושב שצדיק זה... נגיד, נו, מה השאלה? בוא, אז תדייק, מה השאלה שלך? מה ההבדל ביניהם? שהוא שומר שבת והוא מחלל שבת? זה בחינה אחת שיש הבדל ביניהם. אבל בעצם הוא יותר טוב, בחינה מסוימת. עכשיו אבל דייקנו שכאילו לכאורה לצאת מטעות כזאת, יש בחינה של לצאת מהטעות הראשונה, זה יותר קל. כי אתה אומר, תשמע, אני לא מבין בתורה, אם אתה אומר לי שזה מה שכתוב בתורה, זה בסדר, תמיד? מה זאת אומרת, אתה יודע שיש השם בעולם? לא כולם יודעים. הצדיק יודע, הצדיק ששומר שבת, יודע שיש השם בעולם. נו. אז מה נעלם ממנו? לא צדיק, אנחנו לא מדברים על צדיק, סליחה. מדברים על בן אדם שנמצא בהסתרה שבתוך ההסתרה. זה לא צדיק. בוא אני אתן לך דוגמה. הוא חושב שצריך עכשיו לשרוף בית של חילוני בגלל שהוא מחלל שבת. והוא בטוח שהשם איתו ב-100% בהחלטה הזאת. אתה מבין שהוא נמצא בהסתרה שבתוך ההסתרה? בסדר? או שהוא חושב שצריך להתחבק עכשיו עם ערפאת ולהתנשק איתו כי זה רצון השם בעולם, לא? כמו שעושים החבר'ה. אבל אין גם יודע שיש השם בעולם. אבל הוא חושב שהשם, שזה השם. שזה מה שהשם רוצה ממנו. שהרצון שלו זה בעצם רצון. אז הרצון שלה שנסתר ממנו. באמת, כן, הרצון שלה זה נסתר ממנו. שהשם איתו נסתר ממנו. זה, לא, נסתר ממנו שהשם לא איתו. הוא בטוח שהשם איתו ב-100% במעשים שלו. מבין מה שאני אומר? החילוני, אתה יודע, החילוני הוא, השם בעצמו, הדעת של השם בעולם נסתרת ממנו. אני לא יודע, גם אני חושב שגם חילוני ממוצע, הוא חושב שהשם כופר בשם. השם אבל כן, השם מבין אותי, אני השם, מי אמר שאני צריך להיות דתי בכלל? מי אמר שהשם רוצה שאני... הרצון כאילו של השם. הכל זה ברצון של השם. בשם יתברך כמעט אין מי שלא מאמין באיזושהי רמה. גם מי שאומר לך שהוא לא מאמין זה בגלל שהוא... כי יש לו אינטרס. זה מחייב אותו למשהו. בסדר? אנחנו באיזשהו אופן, זה הסתרה של אותו. ברור. בית מקדש. בוקר טוב. או, יפה. מזה שאנחנו יודעים שיש רצון כלשהו, אנחנו לא יודעים כמה הרצון הזה חושב. יש הרבה בחינות ברצון השם, שהשם בך רוצה מאיתנו, אנחנו בכלל לא מודעים לזה, שאנחנו לא איתו בדבר הזה. או שהוא לא איתנו. זה הסתרה של תוך הסתרה. יפה. הבנת עכשיו, יופי. לא, ברור, אנחנו כולנו בהסתרה. יותר מזה, השם יתברך שבתוכנו נסתר בהסתרה שבתוך הסתרה. אנחנו לא מודעים לכוחות של האלוקות שבתוכנו. אנחנו חושבים שאנחנו פלוני ואלמוני שסתם באים לבית כנסת, מרגישים שמגיענו צלש על זה שקמנו לשחרית. זה גם הסתרה שבתוך הסתרה. אנחנו נראה את זה, תכף הוא מעריך בזה. אז אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה. באמת אמרו בשם הרב שמואל אליהו, שהוא אמר שהוא לא שר את השיר הזה, שרמת את החידוש הזה. כן. הוא אמר, אנחנו כבר לא בהסתרה שבתוך ההסתרה. אנחנו לא בגטו בפולניה. אז אמרתי, שכנראה שהוא לא קרא את התורה בפנים.
הוא רק שמע את השיר. מי אמר את זה? הרב שמואל. כן, אבל בתורה בעצמה, מי שקורא את התורה בפנים, מבין שמדברים פה על מציאות רוחנית שלא קשורה לה אם אתה בגטו בפולניה או אם אתה ב... לא יודע איפה. גם באמת אנשים הרבה פעמים שרים את זה, לא יודע, בפורים הם שוקרים, אז הם נשברים, מגיעים לעצבות נוראית. זה לא עוזר לאף אחד שאתה בוכה עכשיו, שאתה בסתרה שבתוך הסתרה, תצא מזה עכשיו. למה? אני אמר שזה מקום שאתה נמצא בו עכשיו. לא. לא בטוח. מה זאת אומרת? כאילו מה שהרב שמואל אומר זה... אז פעם היינו בעשרה שלך. כן, לפי הדיבור שרבנו אומר כאן, זה אפילו בין... בטח, יש בחינה, תמיד, תמיד יש בחינה שהיא נסתרת ממך. אפילו אם אתה עכשיו בבית מקדש, גם כן יש בחינה שבה יש הסתרה שבתוך הסתרה. יש הסתרה, ויש הסתרה שבתוך הסתרה. אתה רואה, היה לנו בית מקדש, היה לנו בית מקדש, עשו שם, שמו פסל של עבודה זרה, זה לא הסתרה שבתוך הסתרה. זה האמא של הסתרה. סופר הסתרה. ובבית שני, שנאת חינם, זה לא הסתרה שבתוך הסתרה. והיום שיש מחלוקות, זה לא הסתרה שבתוך הסתרה. הסתרה גמורה. כי כל אחד בטוח שהוא עכשיו נושא הדגל של התורה. אבא, שאלה אם צריך להסתכל על ההסתרה, או שצריך להסתכל על ההזמרה. על הסתרה או על הזמרה? צריך כאילו למצוא את ה... צריך לעשות כאילו למצוא את הנקודת רואה, צריך להסתכל על הזמרה, על ההסתרה. מה צריך לעשות כאילו? נבנה פה לא אומר להסתכל על ההסתרה. הוא אומר, תדע שיש... כן, אבל סבבה, אבל מה אני עושה כאילו? מה אני עושה? קודם כל ודאי שצריך הזמרה... בלי הזמרה אפשר לזוז לשום מקום. הזמרה זה עזרה ראשונה שבאה בלי זה הוא לא יכול להתחיל לעשות שום עבודה. אבל יש כאן איזה גילוי, שבאם הוא יכול לעבור 70 שנה, ועכשיו שהוא פיקס, הוא 100%, והוא לא יודע שהוא עכשיו נסתר ממנו. ולא רק שנסתר, הוא נסתר ממנו שהוא בהסתרה. הוא איש דתי, מה אתה רוצה ממנו? צדיק, הולך לבית כנסת, כל שבת, שלום. והוא לא יודע שהוא נמצא בהסתרה, שבתוך הסתרה. הוא בטוח שהוא בסדר, הוא לא חושב שמשהו נסתר ממנו. כלומר שהוא לא יכול לתקן את עצמו. מזרוחניק. רבנו אומר, מזרוחניק, בואו נדבר על כל אחד על עצמו. כל אחד ממש על עצמו. אז קודם כל, קודם כל להתחיל להתפלל על זה. להגיד ריבונו שלנו, וואו, יש כנראה דברים שנסתר, שאני אפילו לא מודע לזה שאני חי בתוך הסתרה. פתח לי את העיניים, תעזור לי. אנחנו נראה, נראה תכף את ה... דוגמה למשהו היום? בטח, למשל אדם טס בכדור פורח עם גמל. לא, מה? מה עכשיו דוגמה להיום? יש מלא דוגמאות. כל דבר, תעשה איזשהו... אני בהסתרה, למה? בהסתרה ותוך הסתרה. אם אני יודע שאני בהסתרה, אני לא בהסתרה... לא, אם אתה יודע... הדברים שאתה יודע עליהם שאתה בהסתרה, אז אתה לא נמצא בהסתרה של תוך הסתרה. אבל תמיד כמעט יש איזה משהו שאנחנו מסתכלים עליו, ואנחנו לא מספיקים בו נגיד להסתכל עליו ולהגיד, אני גם בהסתרה בזה. דבר אחד שכאילו, בנפש אנחנו חייבים להגיד כאילו, בזה אני טוב, כאילו, אבל... ואז כאילו לא, גם בזה. לא, לא, חכה, עוד לא דיברנו על הוכחות. נראה תכף. עכשיו שימו לב, הדברים פה הולכים להיות יותר ויותר פרובוקטיביים. ממש, דברים שמי שרוצה לטעות יכול לטעות בהם, אבל זה בלי, אי אפשר לעשות תשובה בלי זה, בלי לדעת הידיעות האלה. כי בוודאי אין שום דבר שלא יהיה בו חיות השם יתברך. כי בלעדי חיותו לא היה לו קיום כלל. עצם זה שדבר הוא קיים, אפילו הסתרה והסתרה שבתוך ההסתרה, מה מחיה שם? יש שם איזושהי חיות. ואין שום סוג של חיות בעולם, אין חיות מבלעדי השם כלל. אז נמצא שהשם נמצא אפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, משהו מחיה, אפילו בן אדם שהוא לא יודע כלום, תינוק שנשבע, מה מחיה אותו? למה הוא חי בכלל? השם כבר מחיה אותו, התורה מחיה אותו במקום שהוא. תכף אנחנו נראה את זה. ובכל המעשים ובכל המחשבות מלובש שם השם יתברך כביכול. ואפילו שימו לב, אם חס ושלום עושים דבר עבירה, שהוא שלא כרצון השם יתברך, עם כל זה בוודאי יש שם חיות השם יתברך. אך שהוא בהיעלם ובצמצום גדול. והתורה היא החיות של כל דבר, נמצא שבכל הדברים ובכל המחשבות, אפילו, שימו לב, מחשבה, דיבור ומעשה של עבירה, חס ושלום, יש שם גם כן התלבשות התורה, רק שהוא בהיעלם ובצמצום גדול בבחינת הסתרות. כי עבר ושנה נעשה לו כיתר, כמו שאמרו רבותינו זוכרנו לברכה, דהיינו שעל ידי העבירות הוא מהפך דברי אלוקים חיים ועושה צירופים אחרים בתורה, עד שנעשה מאיסור היתר, כמו שכתוב, הוי אומרים לרע טוב ולטוב רע. נמצא שאפילו בתוך העבירות מלובש שם חיות השם ברך, דהיינו אותיות התורה, רק שהוא בהיעלם
דהיינו שמחמת העבירות הפך הצירופים של התורה עד שנעשה מאיסור היתר כנזכר לאל, עבר עד כאן. שימו לב מה רבנו אומר, אומר פה דבר מדהים. אין בעולם משהו אחר, אין עוד, אין עוד רשות חס ושלום, יש רק את השם יתברך, ואין שום חיות אחרת חוץ מהתורה. וגם העבריינים, יש להם חיות מזה שהתורה התהפכה להם, ואיכשהו בתוך החושך שלהם, התורה מחיה אותם. דיברנו על זה, אם אתם זוכרים פעם שעברה, זה שאף אחד, אין אף אחד, שימו בצד עכשיו את עמלק, כן, שזה משהו מעל השכל, אין אף אחד שהחיות שלו זה מרוע גמור, מדבר, מלעשות משהו רע. אין כזה דבר. הרב, אז אם אתה יודע את זה, שהשם נסתר פה, אז זה כבר לא הסתרה שבתוך הסתרה. נכון. זה הסתרה אחת. נכון. אז כאילו, אם הבטלה כאילו גמורה להשם יתברך, מבוטל כאילו להשם יתברך הזה. אז זה הסתרה אחת בעצם. נכון. כאילו. ברור, ברור. אבל יש דברים שאין לנו השגה בהם, שהם חסרים. אז זה הסתרה אחת, אם אני יודע שאין לי השגה בזה. נכון, באמת רבנו אומר, בתורה, יש תורה בחלק שני, תורה מתבית, בתורה איי, איי עשה לעולם. רבנו אומר, שאפילו אם אדם נפל למקומות הכי נמוכים, ברגע שהוא צועק, איי השם, איפה אתה? באותו רגע, מהיר עליו אור הכתר. למה? כי הוא בעצם, בעצם זה שהוא צועק, איי, הוא ממליך את השם יתברך, אפילו על המאמר הסתום, אפילו על המקומות שבשכל אי אפשר להבין איך השם יתברך נמצא שם. הוא בעצם ברגע ששואל, איפה אתה? אז משמע, יש אותך פה, רק אני לא רואה אותך. באותו רגע מהיר עליו אור הכתר. שזה איי, משרתיו שואלים זה לזה, איי מקום כבוד על הריצו. זו מדרגה שהצדיקים מגיעים אליהם מהצד ההפוך, מהכתר, מגיעים, זה מה שמגלים, כשמגיעים גבוה מעל גבוה, לשם מגיעים, וזה שאנחנו, לא, איפה השם, לא יודעים איפה. אז אם בן אדם יכול להגיע לאור הזה, גם מהירידה, זה הסוד שהירידה יכולה לפעמים, תכלית העלייה, יכולה להביא את האדם לתכלית העלייה. אבל בכל אופן, אני רוצה אבל שנבין את הדבר הזה. אף בן אדם לא עושה משהו שברור לו שזה רק גמור. תמיד מלובש בזה איזושהי מצווה. רק זה לא מצווה. אתה צריך לפעמים המון שכל בשביל לפענח איזה מצווה מחיה פה את המקום הזה. אבל יש כאן איזושהי מצווה. אני לא מדבר עכשיו על חילונים, שזה פשוט עבודה של ילדים לגלות מה המצוות שמחיות אותם. אתה רואה, אתה יכול עוד מלא אנשים, אתה רואה בדיוק מה המצווה שמחיה אותם. אנשים שמסורים לארץ ישראל, אנשים שהם חזקים בוהבת לרחק בין אדם לחברו, אנשים שהם חזקים בדרך ארץ ותיקון העולם, אנשים שהם חזקים במצווה מן התורה, יש מצווה ששוכחים אותה קצת. זה מצווה מן התורה. ועשית הישר והטוב. כל בן אדם שנהג בישרות ובצורה טובה ונכונה, יש בזה המון הנחות שנגזרות מזה. אני המהפך בחררה, דינה דבר מצרה, נראה, הגמרא מעריכה בזה. אז זה... אה? לפני משורת הדין זה גם עוד איזה משהו, זה לא נגזר מה, עשית הישר והטוב. לפעמים, כן, נכון. יש הרבה דברים שאתה יכול לראות ממה הבן אדם מתחיה. זה קל להבין. ממש קל להבין. יש לפעמים גם אנשים שמתנהגים באלימות, לפעמים אתה יכול להבין מה. הוא עכשיו מרגיש שהוא במלחמת, שהוא נלחם בשביל משהו שראוי להילחם בשבילו. בשביל האמת. בשביל האמת, בשביל... אתה יכול להבין מה מחיה אותו. השבוע הייתי לתל אביב, יש לנו את כל הדברים עם הסודנים. שלט ענק על מכסה בניין שלם, ואהבת את הגר כי גרים הייתם בארץ מצרים. כאילו, לוקחים את המצווה הזאת, הופכים אותה לקרדון לחפור בה. כן. למרות... שזה... לא, אבל יש עניין, אני אגביל אותי, אבל... ברור שיש עניין. ברור שיש עניין. לא, אז מה, פתאום הם דוסים בעניין הזה? פתאום שזה נגדנו? זה לא נכון, אבל. זה לא הגישה הנכונה. זאת אומרת, זה נכון, אבל זה לא הגישה הנכונה. יכולים לאהוב אותם. זאת אומרת, הרי מה כל הבעיה של... זה בכלל, כל השמאל בארץ, הם אומרים דברים לא נכונים, הם אומרים דברים מאוד מאוד נכונים. מאוד נכונים. לא, רק השאלה היא, אם עכשיו, בתוך המציאות, אם זה פרקטי. אני גם יכול לדבר על של עתיד לבוא ונערו אליו, כל גויים, אין לה משיח צדקנו, וביתי בתפילה יקרה לכל העמים, וכו' וכו'. עכשיו השאלה, אם אתה, כל המרחם על אכזרים, סופו יתחזר רחמנים, כאילו. גם בעניין של הסודנים, ברור שתנועת הנפש זה לרחם. בא בן אדם שברח מאיזשהו מקום ששם הורגים אותו, ברור שתנועת הנפש הטבעית שלנו זה לרחם עליו. אבל אם הוא מתחיל לאנוס, לשדוד, לרצוח, אז בוודאי שזה גם, אתה לא יכול להיות אכזרי על מישהו אחר.
ואז נמלא, תמיד, זה כבר שיקולים פרקטיים. אתה יכול לעזור לו, לא יכול לעזור לו. גם אני, יש לי בית, ברוך השם, אני מאוד מרחם על האנשים, אז אני אכניס כל מי שאין לו בית, אני לא יכול להכניס את כולם אליי הביתה, נכון? אבל זה מסיבות פרקטיות. אם לא יצויר שהייתי יכול, בוא נאמר ככה, אם היינו יכולים לחוץ על כפתור, ולהעביר את כל הסודנים לאיזה אי באוקיינוס האטלנטי, גן עדן, עצי קוקוס, מפלי מים, ציפורים, שיהיה להם הכל. לא היינו עושים את זה? בכיף. זאת אומרת, אין לנו בעיה איתם. אנחנו לא שונאים אותם. רק הטענה של אלה שזה, אומרים, תשמע, מגיעים אנשים והם עושים בלגן. זה לא רק להטיב דבר. לא. לא רק להטיב דבר, אבל תמיד החיסרון של האנשים ש... יש אנשים שאוהבים אידאות, אבל לא כל כך מחוברים למציאות. זה מה שאמרת. נבין? זה מלובש במצווה. אתה יודעת על זה, כאילו, גם מחבר את המציאות. בטח. יכול להיות, זה גם קשור לדעת, החיבור הזה, באמת כמו... כשהיה התחיל הבלגן עם הסודנים, אז היה, איך קוראים שני החבר'ה האלה? לקחו בקיצור שני אוטובוסים של סודנים, שלחו אותם, שילמו להם בריכת שחייה ברמת אביב. חברון. אז פתאום כל החבר'ה ברמת אביב, שהם כאילו כולם מאוד יפי נהם, פתאום שזה בבריכה שלהם, זה... הבין את זה אחרת. לא, כל המספרים של כל מיני שמאלנים שאמרו לסודנים שצריך להשאיר אותם וזה. יש לי כל הסודנים מספרים שלהם. שעברו להם הביתה. אז שימו לב, אבל זה מאוד מאוד חשוב להבין את זה. ולמה זה גם חשוב להבין את זה? כי גם אם אדם נכשל במה שנכשל, הוא צריך לדעת שאף פעם הוא לא עבר לרשות אחרת. כי אין רשות אחרת. אתה פשוט בגלל עבר ושנה התהפכו אצלך צירופי התורה, ובספר תורה שלך... בספר תורה שלך לא כתוב, למשל, ולא תטורו אחרי לבבכם, ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. לא כתוב את זה בספר תורה שלך, צריך כתוב, ולא, תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. לא, אתם יודעים מה שאני מתכוון? אצלך בספר תורה זה לא כתוב בתור דבר רע. זה כתוב בתור דבר טוב. אתה רוצה לפנק את הנפש שלך קצת במראות יפים. בסדר? ניתן דוגמה שקל לנו לדבר עליה, אבל זה, תמיד זה ככה. או לשון הרע, שזה איסור מאוד חמור. מה, בן אדם אומר, וואלה, בוא נעשה איזה איסור חמור של לדבר על לשון הרע. לא. הוא אומר, מה, זה ממש חשוב שנלבן את הדבר הזה. זה נראה לדבר חשוב של בירור האמת וכן. והוא פשוט, הוא כבר, בגלל שהוא עבר ושנה, והוא כבר דיבר לשון הרע כמה פעמים, זה כבר בא לו בקלות. לא יצויר שיש בעם שהוא אף פעם לא דיבר לשון הרע, הוא לא יכול לעשות את זה, זה קשה לו. כמו שאנחנו, יהיה קשה לנו, יש דברים שבעם לא יעשה אותם. ביום כיפור, כולם רעבים, אף אחד לא אוכל, נכון? כי זה ברור אצלו שלא אוכלים, זה לא יתהפך אצל הצירופים במקום הזה. עד איך בפעם הראשונה, כאילו שאתה עושה ברע. זה קשור לתורה א', מה שהוזכר פה קודם. שתמיד היצר מתלבש במצוות. תמיד. כדי שאדם יחטא, היצר חייב למכור לו את זה בתור מצווה. אחרי שהוא כבר עושה מצוות, עושה עבירות, אז פה זה כבר. או כאילו בפעם ראשונה חייב שזה מצווה, הוא מרגיש עם זה רע, אבל הוא אומר, זה מצווה, זה סבבה. הוא לא מרגיש עם זה רע. אם הוא היה מרגיש עם זה רע, הוא לא היה עושה את זה. זה איך... היצר מתלבש לו, ואומר, תשמע, זה מאוד חשוב שאתה עושה את זה כדי ש... לא יודע מה. כן, במצווה אמיתית למצווה של סליחה. קודם כל, יש לנו ספר שכתוב בו את המצוות. לפעמים כשהמצווה היא באה כבר בתחנה רביעית, חמישית, תדע שזה... לפעמים אומר, בן אומר, תשמע, אני רוצה לעשות ככה ולכת לשם, לעשות ככה, כי אז אני זה ואז אני אעשה קידוש השם. אז זה רחוק מדי. זה רבן אומר, שאדם מסתכל כל דבר שהוא עושה, אם יש בו כבוד השם יעשה, אין בו כבוד השם לא יעשה. אם הכבוד השם הוא מופיע בתחנה שלישית ורביעית, זה נראה כמו חילול השם, אבל יצא מזה כבוד השם, פה אתה כבר באזור הסכנה. זה יכול לבוא, אבל גם החטא הראשון יכול לבוא מרוח שטות, לא? מה זה רוח? אין אדם עובר עבירה עליהם כי נכנסה ברוח שטות. אבל מה זה הרוח שטות הזאת? הרוח שטות הזאת זה להאמין לזה שזה מצווה. אף אחד לא אומר, וואלה, יש לי רוח שטות, בוא נרצח איזה תינוק. נכון? אין רוח שטות כזאת. הרוח שטות זה שכאילו הטיפשות הזאת של לקנות את התיאוריות שמלבישות לך עבירה בתור מצווה. שמעתי פעם סיפור על כמה שחיללו שבת פעם ראשונה, ורצו לבדוק כאילו אם נופל העולם או לא, כאילו. באיזה מצווה זה התלבש להם?
בדיקת בירור האמונה. די, את השם אלוקיך, השם אלוקי אביך, ועבדהו. זה לא באמת לחשוב בשכל שזה מצווה, זה כאילו... כן, מצווה לא לטעות, נכון? יש מצווה לא להיות טיפש. אז הם רוצו לבדוק אם זה... זה לא אולי אין מצוות, זה המצווה, בירור האמת. בירור האמת זה לא דבר חשוב? כן. זהו, נגמר, זה המצווה. זה ממש על האסלאם, שהופכים שהיד למצווה. נכון. ברור. טוב, אתם רוצים להתקדם טיפה? כי התורה היא מאוד מאוד ארוכה וממש... אבל למה זה לא נכון? למה שיושב אמר? מה? אם הוא באמת רצה לבדוק אם זה האמת, למה זה לא נכון? כי אף אחד לא בודק את האמת בצורה כזאת. למה לא? כי זה טמטום, אם הוא היה שואל, לא בגלל זה קיצוני, תשאל כל בן אדם, כל יהודי, כל איש רוח, לא איש רוח, כל רב של בית כנסת נידח באיזה משהו, אם אני אדליק אור בשבת אם יחרב העולם או לא, אז אני אגיד לך, ידידי, אתה לא קשור ליהדות, אולי אני לא יודע. אני לא מדבר על יחרב העולם, לא, אני מדבר על... זה מה שאומר שהם רצו לבדוק. לא, אבל זה לא בכלליות, לא דווקא לדוגמה הזאת. כלליות, ואדם אומר, רגע, אולי אני אראה דרך אחרת. זה לא אמיתי? אין בזה צד אמיתי, יש בזה הרבה צד מאוד אמיתי. המילים... היה בזה צד אמיתי כדי שנאמין לזה. המילים הם... בוא, שמע. המילים הם אמיתיות, אבל התוכן הוא לא אמיתי. זאת אומרת, זה לא... אתה יודע, היה איזה צדיק שהוא פגש פעם איזה אחד שהוא הכיר בתור נער, והוא נהיה אפיקורס, והוא... אז הוא אמר לו, מה קורה? למה? אז הוא אמר לו, יש לי בגלל שהיה לי המון קושיות. אז הוא אמר לו, זה לא קושיות, זה תרוצים. אז הוא אמר לו, למה אתם רוצים? אז הוא אמר לו, תגיד, מה קודם היה לך חשק לעשות עבירות, ואחרי זה בא לך כל הקושיות האלה על התורה והמצוות, או להפך? אז הוא היה כנה כזה, הוא אמר, האמת, שקודם הייתי, לא, היה לי חשק להיות חופשי, אבל אחרי זה גם הבן. אז הוא אמר לו, אז אתה רואה, כל הקושיות שלך הם תירוצים שבאים לתרץ את המעשים שלך. ולא יגיד שיש מישהו שרוצה לחפש את האמת, והוא מוכן לשמור את הברית אם זה האמת, הוא מוכן. כי זה מה, זה היה ניסיון הגדול, הוא מוכן לשמור, אם זה אמיתי, אני מוכן לשמור את הברית. תן לראות אם זה אמיתי, אם זה צד אמיתי. למה, יש בזה צד אמיתי. אני אגיד, לא, אני אגיד לך, תשמע, יש, זה תלוי מי אומר את זה. אם בן אדם יהיה, רבי נתן אומר שמישהו הולך בדרך האמת, הקדוש ברוך הוא ישלח לו מלאך של אמת, זה ינחה אותו בדרך, ואז אפילו אם הוא יעבור בדרך בעבודה זרה, זה ייחשב לו הכל לקודש. כי הוא הלך עם האמת, כמו אברהם אבינו. הוא הרי עבד לשמש, לירח, לזה, הכל הוא עבד את השם. בכל מקום הוא כתב ומוגש לשמי, ראינו למעלה. אבל זה תלוי מי אומר את זה. אם אתה רואה איזה מישהו שנולד בקיבוץ של השומר הצעיר, והוא אומר, אני לא אכפת לי, אני מוכן להיות דתי גם אם זה האמת. והוא ילך והוא ייסע להודו ויתחזק בו, אני מבטיח לך שהוא יחזור בתשובה בסוף. יחזור בתשובה. רגע, רגע, רגע. אתה רוצה לשמוע את התשובה? אבל, אם בא לך בן אדם שאתה רואה כאילו מה הסיפור שלו, לא האמת מעניינת אותו בכלל. בא לו עכשיו להתפרק, קשה לו. והוא בא ואומר לך, בא לי לבדוק את האמת בצורה אמיתית, אני רוצה... אני לא מדבר על זה, זה ברור. אז על מה אתה מדבר? מדבר על מישהו שזה אמיתי, ולא מדבר, אני מדבר על מישהו ששומע מצוות. אני אומר, אחד שהוא שומע מצוות, זה לא אמור להיות. יש משהו בתורה ובמצוות. עכשיו, אם היה בא לי אליהו הנביא, ואמר לי, תשמע, יש לי חידוש, אני באתי בשליחות הקדוש ברוך הוא, יש לך פטור משבת, אתה לא חייב לשמור שבת. אתה חושב שהייתי מחלל שבת? בחיים לא. לא שום עניין אחר, אני מתכוון שאם בן אדם, אולי לא הבנת את הקשר, הקשר הוא שאם בן אדם הוא חי חיים של תורה ומצוות באמת, הדברים מתבררים אצלו, הוא לא יכול להיות, הוא אומר, תשמע, לא אצלו אבא אמינה, תשמע, אולי אני עכשיו בכלל פקיר רודי, מה פתאום? אבל למה לא זה? למה לא זה? למה לא זה? למה? כי הוא לא מכיר הכל, כי הוא מכיר משהו. בגלל שהוא לא מכיר. לא, הוא גדל לבית, נגיד בן אדם, גדל לבית דתי עכשיו. אז אני שואל אותך, הסיבה שזה לא עלה לו רק בגלל שהוא לא מכיר? בסדר, אז אני אומר, בגלל שהוא רוצה לדעת האמת, לא בגלל כל התאבות, בגלל זה אני אומר. כן, אבל אתה אומר, תרתי דסתו. הוא לא אומר, אולי אני אפגיע עוד, הוא אומר, אולי אני אחפש, אולי יש עוד דברים. מה זה עוד דברים? לא יודע. מה זה לא יודע? לא יודע. תברר עם עצמך, מה אתה אומר? מה זה עוד דברים? מי שלא האמת, משהו אחר. לא טוב, לא, זה רוצה... עוד דתות? עוד דתות. אז אני אומר. עוד דרך חיים. אז תשמע, תבין מה אתה שואל, ואז תבין שאני עונה לך על השאלה. זה מה שאני שואל, מה שאמרת. עוד דתות ועוד דרך חיים. אז אני אומר, אם בן אדם הוא באמת חי חיים של תורה ומצוות באמת, אין לו שאלה שאולי יש עוד דתות. אבל אם הוא לא? אם הוא לא, אז הוא צריך לעשות... אם הוא נולד במגזר, אין לו שאלה אם יש עוד. נכון. אם יש מה? אם יש עוד מגזרים? במנזר. אולי זה השאלה הזאת לא עולה לו. כן, אבל זה... הוא אצל הערבים, איך הם נהיים שהיו? טוב, לא שם.
האמת, תשמע, האמת שזה פה חזרה לכיתה א', פשוט. אבל באמת יכול להיות שהקפיצו אתכם ישר מכיתה א' לישיבה. זה בירורים של א' ב' באמונה. הבירורים האלה של הדעת, מה, איך נוצרה הנצרות, איך נוצר האסלאם. כל הבירורים האלה זה דברים שכאילו א' ב' של ידע תורני, כאילו. לא נצרות או אסלאם, כי זה אנחנו יודעים שהם משוגעים. זה ברור. איך אתה יודע? כי ברור, כי הם שקיעים, רוצים על העולם של צדיקים. העולם צודקים, העולם צדיקים. אבל בגלל זה אני אומר, יכול להיות שזה גם יכול להיות ככה. לא, אבל אולי גם אתה צריך להיות שהיד ולהתפוצץ בכיכר במחנה יהודה. אבל גם אצלנו, אבל גם אצל היהודים. עזוב את היהודים. אתה, למה אתה לא בודק את האפשרות שאולי אתה צריך להיות שהיד? למה בודק את האפשרות? כן. כי לי זה נראה לא הגיוני. או, למה זה נראה לך לא הגיוני? כי זה הבירור שיצא לי. איזה בירור יצא לך? זה מה שאני חושב. אתה לא הלכת לבדוק אם אתה יכול... הלכת לי להיות חודשיים בחמאס, לראות מה הם אומרים, מה האג'נדה שלהם, מה האמונה שלהם. אולי היית הולך והיית נהיה שהיד. ויכול להיות שאם מישהו היה הולך ובודק אם הוא יכול להיות שהיד, הייתי אומר עליו שיכול להיות שהוא בסדר. עזוב אותו, אני אדבר עליך, למה אתה לא הולך לבדוק? כן, כי לא יצא לי. רק בגלל זה. כי לא יצא לי, אני לא מאמין לזה, זה ברור לי שזה לא מאמין. רק בגלל שהוא יצא לך. אולי לא כל כך רע לך שאתה חייב לבדוק את השהיד. גם, נכון, גם. למה הולך לבדוק? כי לא טוב לו איפה שהוא נמצא. בוא אני אשאל אותך, בוא נלך צעד הלאה. בוא נלך אולי הנאציזם, התיאוריה הנאצית היא האמת. אולי היטלר הוא ה... וואה, למה משה רבנו? יש לנו את היטלר. למה? בגלל שאני אומר שזה לא אמיתי. רק נראה לך. כן. אבל על סמך מה נראה לך? על סמך הסגל שלי. נו, אז מה, אולי אתה טועה אבל. אז תהיה רציני, תבדוק את זה. אז אני נראה, אני לא הגיוני. אז מה אם נראה לך? אבל זה, אנחנו אומרים, זה בגלל הבורות שלך. אף פעם לא קראת את הספר מיין קאמפ של היטלר. אולי היהודים הם שורש הרוע בעולם. זה לא יגמר לעולם. כל שנה אתה תלך לכל... זה בעיה טכנית, אבל אני מנסה לברר איתו משהו יותר עמוק. אוקיי. לא מנסה שהוא יגיד לו. יש משהו שבו... בגלל טוב את התורה. אה? כי אבי, בגלל טוב את התורה. כי זה המסורת, ואתה... לא, לא בגלל המסורת. לא בגלל המסורת. לא בגלל המסורת. לא אלה, נחפש נשים אחרות. למה לא? איך אתה אומר שכולם זה? רגע, חכה. בוא, בוא. רגע, בוא תלך איתי בדבר שאני אומר לך. אני רוצה להציע לך הצעה ולהגיד לך שיש דברים שאנחנו לא צריכים לברר אותם, ומי שצריך לברר אותם, בהכרח זה אומר שמשהו דפוק אצלו. זאת אומרת, רגע, תקשיב. פתח שערי הלב. אם אני לא הולך לבדוק היום את כת השטן, ששוחטים חתולים והאידאה שלהם זה להתעלל, אם יכולים להתעלל באנשים מה טוב ומנעים, זה לא בגלל שיש לי מסורת כזאת. רגע. וזה גם לא בגלל שאני לא יודע מספיק עליהם. למה? בגלל דבר ממש פשוט. יש דברים שהם לגמרי בסיסיים באדם, שהם לא טעונים בירור. ודבר שהוא לא טעון בירור אצלי, למשל, ברור לי שלהיות אכזרי זה דבר רע. יש אנשים שהשיטה... לא, יש מזוכיסטים, אתה יודע מה זה מזוכיסטים? יש סדיסטים. אתה יודע מה זה סדיסטים? שאוהבים לקבל מכות. לא, זה מזוכיסטים. סדיסטים. לא לתת מכות. לעשות את זה הרבה יותר גורים מכות. עכשיו אין לי, כשאני רואה... אני נגיד היית אומרת, שמה, יש פה סדיסט שנהנה לחתוך לחתיכות קטנות אדם חי. לתלוש לו את השיניים. אין לי אהבה אמינה שאולי, תשמע, יש את השיטה שלי, יש את השיטה שלו, ושתיהן לגיטימיות. היום יש כבר דבר. אין, רגע, אין לי כזה, לא מתחיל אצלי בכלל. אתה יודע למה? ואני גם, אם בעיה מגיד לי, תשמע, תבדוק את זה, אני אומר, לא צריך לדוק את זה. יש בתוכנו משהו שיודע בצורה מאוד ברורה שרע. זה רע, וטוב זה טוב. למה? מצד הדרך ארץ. רגע, לא דרך ארץ. זה אתה אמרת. אני אומר לא מצד הדרך ארץ. אני אומר הפוך. לא אני אומר. ראיתי את זה פעם גם באיזשהו ספר, שהוא אומר, בגלל שקודש הבריך הוא הסתכל באורייתא, וברא אלמה, אז אנחנו נברנו, אם לא תרצח, לא תגנוב. ככה נברנו. זה לא שאנחנו המצאנו מוסר. זה הדבר הטבעי. ילד שיגדל באי בודד, לא שמע כלום בחיים שלו, הוא יהיה לו בעיה לרצוח מישהו. נכון, זה דרך ארץ. מצד הלב. זה גם לא נהיה לי לב. אתה רוצה להרגיז אותי עכשיו? גם מישהו, אני אסביר לך שזה לא קשור לדרך ארץ, זה קשור לאיך שנבראת. זה בריאה אלוקית, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ככה. אתה מבין? אני לא יודע דרך ארץ. רגע, אז אל תמציא מילים חדשות, אל תכניס דרך ארץ עכשיו, טוב? כשנתחיל לדון אם אנחנו מדברים בו, כשאתה לא אומר דרך ארץ, אתה מתכוון למה שאני קורא דרך ארץ או לא? למה אתה צריך לבלבל את הדיון? הנקודה היא, נבראנו על ידי הקדוש ברוך הוא בצורה מסוימת. עכשיו יש דברים שאני יודע אותם. דברים שאני יודע אותם, אני לא צריך לבדוק אותם. לא צריך לבדוק אותם. לא צריך לבדוק שאולי איזה נאצי הוא האמת ואני השקר. אין לי אהבה אמין, אני רואה אותו
אין לי שום אהבה מינה כזאת. אתה מבין? עכשיו זה הולך עוד על הרע. כמה שאדם זוכה, רגע. אני, אתה יצרת אצלי בעיה. לא אישית. בדרך כלל, כשאתה מביא את הדיון, אתה בדרך כלל לוקח את הדיון למקום, שבן אדם הוא כבר חייב להגיד לך, כן, האמת, בזה אין דבר. אתה לא רצית להגיע למקום הזה, אפילו נאצים איכלת אותם, איכלת, איכלת. סדיסטים איכלת, אמרת זה? פשוט מסורת, ודרך ארץ, וככה לימדו אותנו, ולא בדקתי מספיק. אני קיוויתי, שמע, אני קיוויתי שכבר בערבים, תגיד לי, לא, אין לי אהבה מינה להיות שהיד. אבל אמרת, לא, אולי, אולי כן. אז מה, רגע, רגע, רגע. פשוט הזמן שלנו נגמר. ובואו נסיים, שהצופים בבית לא יהיו במתח, נכון, חברים? אז תשמע, יש דבר ממש פשוט, שהוא לא טעון בירור. למה? כי זה אמת מובנית, פנימית, פשוטה, אכזריות זה רע, רחמנות זה טוב, אהבה זה טוב, שנאה זה רע, וכו' וכו'. רגע, מה לך? לא, יש לחץ כי זה לא הדוגמה שלי. לא, אני מבין שזה לא הדוגמה שלך, ואני רוצה שתבין שמה שאני אומר הוא כן נוגע למה שאתה שואל. הדבר הזה הולך על דקויות יותר ויותר, יותר ויותר דקויות. זאת אומרת, יש אדם שהבירור שלו זה עכשיו, אם מישהו מעצבן אותו, אם נכון להוציא סכין ולדקור אותו, או לא לדקור אותו. ואז אתה אומר, תשמע אחי, אל תדקור אותו, חבל, זה בן אדם, משפחה וילדים. אתה תלך לכלא למאסר עולם, מה אתה צריך? כן? יש אדם שזה לא המקום שלו, הוא בחיים לא ידקור בן אדם. לא בגלל שהוא חנה לו בחנה, ולא בגלל שום דבר אחר. יש אדם אחר, יש אדם אחר שהניסיונות שלו הם כבר ברמות אחרות. אתה מבין? כמה שאדם מזדקח וחי חיים יותר נכונים, יש דברים שהם אצלו נהיים שווה ערך להצטרף לכת השטן. הוא לא, כמו שהוא לא מצטרף לכת השטן, אין לו אהבה מינה להיות מוסלמי. לא בגלל שהוא יש לו, הוא שונא את המוסלמי, הוא לא יודע על האסלאם. אני יודע די הרבה על האסלאם. אני גם יודע די הרבה על הנצרות. זה פשוט לא קשור, זה לא קשור בכלל, זה לא מתחיל אצלי. אני לא, בחיים אני לא אגדיר את זה, שמה שאני לא נהיה מוסלמי או נוצרי, זה בגלל שאני, ככה נולדתי, אז אני ממשיך. לא בגלל זה. מעבר למה שביררתי ואני יודע, זה גם פשוט אצלי. כמו שפשוט אצלי שאסור להיות אכזרי. עכשיו, אני במקום שאני נמצא, יש לי כן דברים שבהם אני יודע שיכול להיות שאני נמצא בהם בהסתרה. ולכן אני משתדל להישאר פתוח, משתדל לעשות בודדות, צוק לשם, להגיד לו ריבון שם, תאיר לי את עיניי שם, לא ילך בדרכים שהם טעות. ולא להיות מקובע וזה. אבל מצד שני, זה לא הכל נכלל בזה. ואני חושב שהרבה פעמים, דווקא אצל חילונים, אתה רואה הרבה פעמים שהם נתקלים בדברים שהם באמת לא יעלה על הדעת, והם חושבים שהמצווה שלהם עכשיו זה להכיל את זה. אין מצווה להכיל את זה, יש דברים שאתה לא אמור להכיל אותם. בא מחזרי, רוצח, אני לא אמור להכיל אותו. אני אמור לשים אותו בכלא ולעזור לו, לצאת מהשיגעון שלו, לראות איך לעזור לו. אבל אני לא יכול לחשוב שזה עכשיו אולי הוא צודק. אם מחר יבוא אליי בן אדם ויגיד לי, תשמע, הרב, אני רוצה שתהיה מסדר קידושין שלי, אני רוצה להתחתן עם קקטוס. ואני אגיד, תשמע, מי יודע, מי אמר שצריכים להתחתן בני אדם? גבר ואישה בכלל, זה בכלל פתוח עולה דיונים. אבל למה עם בני אדם? אולי באמת, זה נכון. הרי יש אלוקות בכל דבר. גם בקקטוס יש אלוקות, נכון? אבל אני מרגיש קשר נפשי עמוק לקקטוס, לא רוצה להתחתן איתו. אני לא מתחיל לחשוב את זה בכלל. אני אראה, תמר, תמר, אחי. שיהיה רפואה שלמה. אני אסתכל מה רבן אומר, הרפואה שהם משוגעים, כן? שמות, מקלות, כל אחד לפי שלב הרפואה. אתה מבין? לכן אני גם חושב שהרבה פעמים אנשים תולים משהו בבירור האמת. כאילו אני רוצה את אמיתי עד הסוף. אז אני אשאל אותו, למה עד הסוף? למה אין לך פה משהו שכבר ברור לך? איך הכל נפתח לדיון? אפילו להיות עובד עבודה זרה, אפילו מה? סיפרה לי פעם איזו בחורה שהתארחה אצלי בשבת לפני כמה שנים, סיפרה שהיא וחברה שלה היו בטיול בהודו. סיפרה שהם הלכו וראו, היה פסל ענק של בודה כזה, ענק. והראו חברה של נזירים בודיסטים כאלה, עם קרחות וצמות ככה ובגדים כתומים. והם עברו, ואמרו שכולם השתחוו לפסל, חוץ משניים שהיו בקבוצה הזאת. סתם הם ראו את זה, איבא חברה שלה, זה עניין אותם. כשהם עברו לידם, אז הם שמעו את השניים האלה מדברים ביניהם בעברית. אז היא אמרה לי, נזירים בודיסטים לכל דבר. אז היא אמרה לי שזה עניין אותה, אז היא נקשה לאחד, אמרה לו, תגיד, אמרה, אנחנו גם ישראל, למה לא השתחוויתם לפסל? אז אני רוצה שיסתכל, אמר לו, אני יהודי, מה, אני משתחווה לפסל, מה, את נורמלי? הבן אדם נמצא. יש דברים שברורים, ביהודי הוא לא משתחווה לפסל, יהודים היו ישראל שהם ממש בעבודה זרה.
אלא להתיר להם עריות בפרסיה. אף פעם עם ישראל לא חשבו שיש אמת בלהשתחוות לפסל. זה דבר שאברהם אבינו כבר בירר בשבילנו. אנחנו בחיים לא יכולים לעמוד מול צלב בכנסייה ולחשוב שהנה הצלוב והוא נולד, אמא שלו הייתה בתולה ואבא שלו זה היה קדוש בו. זה לא בזה שלנו, זה מה שעברנו אותו. אברהם אבינו בירר אותו בשבילנו. זה טמטום להתחיל, כאילו זה גם פתוח לדיון. אז מי שעושה דבר כזה, איפה המצווה שלו? אומר שיש מצווה בקודם. הוא בא לו לעשות עבירה, כמו שחזר אומרים, כדי להתיר להם הראיות בפרסיה. ועכשיו תדון במצווה, בוא קודם כל תהיה מבולבן. מה עם ישראל רצו כשהם עשו עגל? רצו, בחרו על עסקי משפחותם. רצו שיהיה מותר להם הכל. למה הם רצו? רגע. כן. קודם כל תבין מה זה, הבעיה פה זה לא עבודה זרה. אז אין לך מחפש את המצווה בזה. כי לא זה הסיבה. הסיבה זה להתיר להם הראיות בפרסיה. למה להתיר להם הראיות בפרסיה? אתה יכול מאוד להבין. נפילת כלי אהבה, מה מתבלבל בין אהבה לתאווה. פה זה כבר אפשר להבין. אבל לקחת מלא דוגמאות קיצון, כאילו. יכול להיות דרך חיים חילונית שאתה חושב, ולא יודע, אתה מסבר את האמת. אני מדבר שאתה הולך בה יאים. כן, יכול להיות מי שלא יודע... לא לקחת דברים אחרים. יכול להיות מי שלא דתי מסתכל, נכון. תגיד על היהודים כזה, מה אתה עושה? אתה עיר, יודע למה? עיר הנידחת, מלא אכזריות. לא יודע. עיר הנידחת, מלא אכזריות. לסכול אנשים. עד מרומת שמעולם לא הייתה עיר הנידחת. בסדר, אבל עדיין, זה דברים ששמעים לך מוזר. למה מוזר? עיר שלמה, כולם עבדו עבודה זרה? אה? אז תשאל על בן אדם אחד. אחד שעבד עבודה זרה, אז נראה לך אכזריות להרוג אותו? עזוב אותך, אמרת קודם לשרוף בית של חילוני. אני שואל אותך שאלה, אחד שעבד עבודה זרה, נראה לך. החילוני היה אמור מורידים ולא מעלים. זה לא פשוט על חילוני, נגיד ככה. לא היום, אבל פעם זה היה ככה. זה לא היה חילוני. זה לא היה בנם חילוני. זה לך? חילוני היום, יש דברים צריכים ברור באמת. לא, יש דין. לא, בוא רגע שנייה. קודם כל, אם אתה רוצה לדבר על אכזריות, זה לא רואה, למה הגעת לעיר הנידחת? דבר על אחד שעבד עבודה זרה, נכון? למה אתה הורג אותו? יש חופש הבחירה, תן לבן אדם, רוצה לעבוד עבודה זרה, שיהיה בריא, לבריאות, סע. נכון? כל הדברים האלה צריך לברר אותם. אתה שואל, לא צריך לברר כלום. יש לנו את הדינים שבתורה. מה המשמעות של דין שבתורה? בוא נדבר, לא על ההרוג. לא אתה נכנס לי לחיים, נותן לי מלכות כי אני לא רוצה להניח תפילין, אתה נותן לי מלכות, נכון? אם היה בדין, כן. אז אתה אומר צריך לקחת את זה בתמימות או לברר את זה? זה השאלה. לא, קודם כל צריך, את שניהם, צריך לקחת את זה בתמימות, אבל לברר, אם אתה רוצה בירור אמיתי, אתה לא יכול להניח הנחת יסוד שלא תאפשר לך לברר. ואתה יודע מה הנחת יסוד שלך? שזה אכזריות. בסדר, אתה יכול להניח גם הנחת יסוד שהשאילים אכזרים, אבל הם חושבים שזה מצווה, כאילו, מה? לא, זה ברור. זה ברור, אבל יש לנו דבר, למשל, אני אתן לך דוגמה. יש צדיקים שהיו צדיקים רחמנים והכל, ולפעמים פתאום התנהגו בדין למישהו. ואחרי זה התברר שהוא המתיק מעליו את הדין, הוא נגזר עליו כליה, ועל זה שהוא ביזה אותו וזה, הוא המתיק מעליו את הדין, אוקיי? אתה מבין את הסיטואציה, כן? אם אתה תראה בן אדם, הוא פשוט בן אדם עצבני, שהוא כל הזמן נהג באלימות לכולם, אתה אמור להגיד עכשיו, תשמע, אולי הוא ממתיק דיני מעל כולם? הוא בכלל לא עצבני, הוא צדיק, הוא מתוק, הוא נפלא. למה שאני אחשוב ככה? למה שאני אחשוב ככה? אם אני רואה בן אדם, שאני יודע שהוא חכם ורחמן וטוב, ופתאום אני רואה אותו מתנהג בצורה כזאת, אני ישר, באופן טבעי אני אחשוב, רגע, מה... ואז אני אבדוק, ויכול להיות שאני אשמע שהוא עם תיק דין באמת מעל מישהו. אבל בעם שזה המציאות שלו. אז לענייננו, כשאתה רואה תורה, שהיא בעצם כל הלא תרצח ולא תגנות, כל המוסר האנושי הוא בנוי מהתורה. לא המוסר, עד כזה, ואהבתם את הגר, מזה התחלנו, נכון? עד פרטי פרטי פרטים שלא לשחוט בהמה בפני אמא שלה, מלא דברים. ועכשיו התורה אומרת לך, תשמע, אותה תורה שנקראת רחמנה, רחמנה זה משון רחמנות, אומרת לך, תשמע, אם בן אדם עושה ככה וככה, ואני יכול, אני אגיד לך את זה כבר בפירוש שלי, אבל כאילו זה תלוי באיך שאתה מסתכל על זה. הרחמנות האמיתית זה לא לתת לו לעשות את זה. אם אתה נותן לו לעשות את זה, זה לא רחמנות. אם אתה תראה את הבן שלך, הולך להכניס מסמר לתוך החשמל, ואתה אומר לו, חמוד, אל תעשה את זה, והוא ממשיך להתקדם. אתה אומר לו, חמוד, אל תעשה את זה, אתה תקבל מוכן לחשמל. הוא אומר, לא, אני אבא, אתה סתם חושב, אני רוצה להכניס את זה לחשמל. זה רחמנות להסתכל עליו, מכניס ומתפחם. אתה נקרא אבא רחמן או אבא אכזרי? אם אתה מאמין באמונה שלמה,
שהקדוש ברוך הוא רחמן, רחמנה. זה כבר יצאת מהנחת יסוד שאלו את זה אמת, כי אתה לא יודע. נכון, נכון. אז אני אומר, האם בהתחלה צריך כאילו לברר את זה? אם לא, תראה, בן אדם שהוא נולד והוא לא יודע מה היהדות כלום, אוטומטית זה מה שיקרה, שהוא יברר את זה, כן? כן. אבל... זה לא רע כאילו. מה? זה לא רע לשאול שאלות. נכון, אבל אני חושב שיש דברים, אתה יודע, יש מושג שניכרים דברי אמת. אם תסתכל, תראה שכל הדתות הן מאוד אסתטיות. הנצרות היא מאוד אסתטית. מה יש שם? אין כלום. תתפלל לשם. אם עשית עבירה, לך לכומר, שתה וידוי, תספר לו את העוונות, שחתן כמה שקלים לכנסייה. שלום, הכל נחמד, שרים שירים יפים בכנסייה. לא צריך כלום, לא לרצוח ולא לגנוב. נחמד, נכון? היהדות היא לא אסתטית. אומרים לך דברים, תשמע, אל תלבש צמר ופשתן ביחד. טוב, אבל למה, ריבונו שם, מה הבעיה בצמר ופשתן? ככה, זהו זה. ועוד מיליון הלכות, שאתה בכלל לא מבין מה, ונכנסים לך לפרטי פרטים שלך הלכות, איך להתנהג בשירותים. אז אחד אומר, מה זה הדבר הזה? אחד שהוא קצת מיישב את הדעת, אז אומר, אתה יודע מה, זה ברור שזאת הדעת האמיתית. כן, אבל בהתחלה זה מתחיל מה... איפה זה מתחיל? כן, אבל יש אחד שאומר ואומר מה זה מוזר. מה זה פה? זה דת של מטומטמים כנראה, יאללה, אני אלך לעין נצרי. יש אחד שמסתכל על זה ואומר, מה קורה פה? יש פה העם הכי חכם בעולם. ותסתכל מה הם... סיפרתי לכם מה זה... שהיית חושב שיש עם שלומדים כולם ספר אחד. הם היה העם הכי מנוון בעולם, נכון? ורואים שזה לא ככה. אמרתי לכם, פעם שאני סיפרתי לכם על ה... על הגר הזה שהוא היום אחראי על המלחמה במיסיון ב... זה. לכם סיפרתי את זה? לא, בבוקר. לא יודע. בבוקר זה לא. לא לכולם. בבוקר. הקיצר, יש יהודי שהוא גר צדק. שהוא היום אחראי על המלחמה במיסיון של ערכים וזה. אז הוא היה כומר והוא למד גם להיות בישוף. אז הוא תמיד אומר, הוא אומר, מה זה? הוא אומר, אני לא מבין את היהודים האלה, מה אתם לא מבינים שהדתות האחרות זה בכלל לא משהו שנמדד ביחס ליהדות. אין כמה דתות בעולם. באמת. זה סתם, זה מוטציות מצחיקות של היהדות, אתה מבין? גם הערבים האלה עם כל השטויות האלה, מה זה? איזה שטויות? הקוראן מלא סתירות פנימיות. וגם זה, לא יודע אם הם אומרים לי, תשמע, אם אתה תתפוצץ ותהרוג מלא אנשים, אתה תעלה לגנן ותקבל 72 בתולות. זה היה עלבון לאינטליגנציה שלי. כאדם, לא כיהודי. הייתי חושב שהם מפגרים. ואולי אין כלום. מה? אולי אין כלום והחילונים נכון. לא, איפה אתם? אז רגע, בסדר. אז זה תכף, זה נדבר על זה עוד שניים, אם אתה רוצה. אנחנו חושבים פה על חשבון ארוחת ערב שלכם. אני לא בסדר ברר. בסדר, אבל בואו נברר, אוקיי. אולי נגיד להם... מה? אולי נגיד להם להתראות, בסדר. חבר'ה בבית? כן. הם יושבים עם סנדוויץ', אתה לא רואה. לא, הפוך, הרב, אם אתה חווה להם את זה עכשיו, הלך עליהם. לא, הפוך, הם... לא, אני אומר, אתם יושבים פה על חשבון ארוחת ערב שלכם, אבל הם יושבים עם סנדוויץ'. ופופקורן. זה תאבון. עושים טייק-אווייז, אני מזה בשביל. בקיצור, אתה יודע מה, בוא, אם הבנת, בקיצור, היהודי הזה שהתגייר, אז הוא אומר על זה, יש אמת פשוטה בעולם. אם בא המלך עם האמת הפשוטה, אני מאמין כך, הוא יגיע לכל דבר. עכשיו, לפעמים אדם הוא כאילו, עד שאתה עושה ריסט של כל המערכת, אתה כבר נולדת יהודי ואתה חי בתוך תורה ומצוות. אז יש הרבה הרבה דברים שאתה יכול לברר ולהתפלל ולבדוק מתוך ה... אתה לא חייב עכשיו... סיפרתי, למי סיפרתי? סיפרתי לאיזה חבר שדיברתי קודם, שהייתי באיזה חתונה, שהיה בחתונה חבורה של בעלי תשובה שעזבו לגמרי את הכל. הם היו קרובים לאיזה רב, והיה להם איזה מפח נפש מאוד גדול, והם נהיו כולם חילונים. זה מצחיק, הם נהיו כולם גם דומים. כולם עשו קרחת, נהיו כאלה תל אביבים, קואוצ'רים, כאלה סטייליסטים. זה לא הדבר הרגיל בדרך כלל. עכשיו, הוא הזמין אותי לחתונה שלו, כי הוא חזר אצלי בתשובה, חתן. והוא גם נהיה חלק מהם, עכשיו ברוך השם כבר התחזק, כבר מזמן. אז הוא שאל אותי, זה החתונה כזאת שמסדרים את איך שיושבים בשולחנות. הוא שאל אותי, איפה אתה רוצה לשבת אותי עם החברים שלך? שים אותי איתם. ישבנו, החתונה הגמרה ב-11, 11 וחצי, ישבנו עד 3 בבוקר שמסביב לשולחן.
אז אחד מהם אמר לי, הוא אומר לי, אתה לא יודע מה זה עושה לי לשבת איתך. אז אמרתי לו, מה? אז הוא אומר לי, אני מבין שהורדתי את הזקן והפאות סתם. הוא אומר, אם אפשר להגיע לבירור, לבירורים כאלה, שאתה יכול לדבר על הכל, לבדוק את הכל ולהבין, ואתה יכול להישאר, אז סתם הורדתי את הזקן והפאות. כי באתי, אמרתי, אתם, אתם צודקים, מה שהייתם, הכל אמת. אבל מה זה אומר? כמו שמישהו פה עיר שביהדות גם רואים אנשים אכזרים, נכון. זה אומר שמה? שהיהדות היא אכזרית. לא אומר שיש יהודי אידיוט. גם ברסלב נראים מוזרים, נכון, אבל... כן. מה זה קשור? זה רבן אמר, אל תיתנו לקטנות שלכם להסתיר את הגדלות שלי. שלא יחשבו שאתם זה אני. לא. זה חזק. כן. טוב, השם יעזור. לגבי אולי שאולי אין כלום, אז נדבר שהוא אהבה בזה. מה, גם יהדות, אתה יכול לעזור את השם.